בפרקים הקודמים, בתיכון השיר שלנו. אז איך אתה מרגיש לאכול את הארוחה עם ה-20 מנות, הסטייק עשוי לטעמך, הורס הורג חיות לוקח כסף לא שלך, קניבליזם זה אתה וגם שחיתות. זה אחלה קטע. אנחנו אמורים לעשות כאן מוזיקה, ומוזיקה צריכה לעשות אנרגיות טובות, לא? מוזיקה זה להעביר את המסר שלך לאנשים, ואם המסר שלך כואב, אז גם המוזיקה כואבת. יש מוזיקה שאני רוצה לעשות, ויש מוזיקה שאני לא זורם איתה. רציתי לבקש סליחה, תנה. אתה יכול להיות רגוע, אני כבר שכחתי וסלחתי. אם תסכימי, אני אשמח שנהיה חברים. אני בהיריון, אוקיי? ממך. גם אם את בהיריון, זה לא ממני, זה מגלבוע. אני הכנסת בחורה להיריון, אולי כדאי שתיקח אחריות. היא משקרת, מה נפלתם עליי עכשיו, נו, מה? מה אתה מפיר את התפקים שלך? מטורף, על מה אתה מדבר? גילי. מה איתה? היא לא סיפרה לך? על מה? התחדש, יש לך ילד. מה? אז אתה חושב שאני האבא, כי... התוכנית שלה מצליחה. יש גניקולוג שנחשב ממש טוב, שהיה קליינט של אבא שלי. אם את רוצה לעשות את מה שאולי את רוצה לעשות, אני אעזור לך בכל מה שקשור בעניין של הכסף. אתה שותף שלה. אתה צריך להיות שם בשבילה. קח את אחריות. כן, הערב, בתיכון השיר שלנו. עוד 16 וחצי. 17 עוד חודש. עם מי הגעת? לבד. לא ביקשת מאף אחד שיבוא איתך? לא היה כתוב שצריך להביא מישהו. ההורים שלך יודעים? חס וחלילה, דוקטור. טוב, גילי, החלטת כבר מה את רוצה לעשות? לעשות? אני לא רוצה את ההיריון הזה. אתה יודע, אני בבית ספר עכשיו, יש לנו את כל הבגרויות וכל הדברים האלה. אבא שותף להחלטה? הוא לא אבא. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאנחנו כבר לא ביחד. תראי, גילי. יש כל מיני ארגונים שעוזרים לנערות במצוקה. אני לא במצוקה, אני בהיריון. ואין לי מה ללכת לכל הארגונים האלה, כי אם אני אספר להם, אז הם ישר יגידו זה להורים שלי ו... אף אחד לא יספר אם את מבקשת. אתה לא יכול פשוט לעשות את ההפלה הזאת? פשוט זה לא. יש כל מיני דברים שצריכים לעשות לפני שניגשים לפרוצדורה, כמו למשל אולטרסאונד כדי לדעת את גיל ההיריון. את זה אני יכולה להגיד לך בדיוק. היינו... חודש וחצי. ואת צריכה שקופת חולים תיתן לך התחייבות כספית כדי לבצע את ההפלה. זה ממש טוב, כי אני לא יודעת שהם מממנים לי את זה, ולי בעצמי אין כזה הרבה חסכונות. ויש כמובן את הפרוצדורה עצמה, שאחריה את עלולה להרגיש לא טוב. כמה לא טוב? את יודעת, דימומים וכאבים של אחרי הפרוצדורה. שלא ידעו, מנסה להישאר רחוק. רחוק מכל הבעיות, מהסודות, החילויות, זה ממש לא מעניין אותי. לך שתבקשי ממישהו שילווה אותך בתהליך. את יודעת, בית חולים זה מקום מאוד לא נעים להיות בו לבד.
לא מבינה למה אתה שולח אותי לבית חולים, דוקטור. אתה לא יודע לעשות את זה. זה לא משנה. יש חוק. את חייבת לקבוע תור לוועדה שמאשרת את הפסקת ההיריון. אתה סתם מסבך, ואז בסוף לא יתנו לי לעשות הפלה, ואני ממש לא רוצה להיות בהיריון. אין סיבה שלא יתנו לך. החוק מאפשר להפסיק הריון אם את מתחת לגיל 18. טוב. הנה הדפיסים שלך. לעשות את זה? אני מאוד מצטער. שיהיה לך בהצלחה. היי, זאת אילי, מה העניינים? אני לא יכולה לענות עכשיו, אז תסבירו לי, יודעת. היי, יסי, טוב שאני אתפס אותך. מה? זה בקשר ללהקה. מה, קרה משהו? היה צריך לקרות משהו? לא, סתם, אחי, עזוב, אני קצת לחוץ. אז עזוב, אני אדבר איתך אחר כך. לא, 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 לא. בואו, אם קרה משהו ללהקה, תגיד לי, אני חייב לדעת כל רגע, מה? סבבה. עסק את הגיטריסט? לא, זה... אני רוצה לעזוב את הלהקה. מה לעזוב? עוד לא התחלנו. אוקיי, יהיה בסדר, מה אתה דואג? אני בנזון. תראה, לנועה יש את הקטע הזה שהיא כותבת ושרה, ודיקי כותבת את הרק מחד שלה. עזוב, רק אם זה בגלל השיר הדפוק הזה, אז נו, אתה מכיר את דיקי, היא קצת קיצונית כזאת, נו, מה? לא, אני לגמרי מפרגן לדיקי. אז מה הבעיה? הבעיה היא שאני לא משתלב. אחי, אתה משתלב מצוין, סמוך עליי. לא, אחי, אני לא מתחבר למה שקורה לך. שמע, אני... אמרתי לך, אני קצת לחוץ עכשיו, אולי עזוב, בוא נדבר על זה בהפסקה הבאה, בסדר? סבבה, מגניב. נדבר איתך. היי, נועה, תקשיבי, אני... אני מצטער שאני מפריע לך באמצע שיעור, אבל... גילי לא הגיע כל היום לבית ספר, ואני חייב לראות מה קורה איתה, אז אני הולך אליה ואני מדבר איתך יותר מוכר. טוב, מוצק? ביי. שם הפציינטית, גילי. גיל, 17 פחות חודש וחצי. דיאגנוזה, הריון בלתי רצוי. אתם הוועדה? למה את לא רוצה את הילד שלך? די להגיד ילד. אולי זו ילדה בכלל. היית צריכה לחשוב על זה לפני שבטיפשותך ויתרת על אמצעי מניעה. לא התכוונתי. רק רוצה להרוס לי ולאסי את האהבה המטורפת שלה. את לא קשורה בכלל. המדינה עוזרת לאימהות חד-הוריות. בת 17. אסי איתי ונשאר איתי, הבנת? את כל כך חסרת אחריות, גיל. עכשיו, תשלמי על זה, מי על זה. אני בכלל לא קשור לזה. אז כאן את מתחבאת. אתה בכלל לא קשור. בסדר? גילי, הכל בסדר? אני חושבת שהתעלפתי. איך אשתי קצת? גילי, אני... באמת, אני... נורא מצטער. זו גם אשמתי. לא, אני ארגן את הכסף ואנחנו נעשה את ההפלה הזאת. דווקא לי יש קצת חסכונות. אני רוצה לעזור. עשיתי בדיקת אולטרסאונד, והרופא אמר שאני צריכה ללכת לאיזו ועדה, ואני מתה מפחד. הוא אמר שיש חוק, אבל אם הם לא הסכימו, ואם זה יירשם לי בתיק האישי לצבא... אל תדאגי. נשיג כסף מקסימום, נעשה את זה אצל רופא פרטי. עם גלבוע יציאה. לא צריך את הגלבוע הזה. אתה בטוח? כן, זה האחריות שלי. האחרון שהייתי פונה אליו זה גלבוע. זה מה שמפריע לך? כן. לא, קצת, נו. לא השתנית בשיץ. דווקא כן השתניתי. איזה מוזר זה שאנחנו כל כך רחוקים עכשיו. כן, אה?
שקורה משהו כזה. משהו כאילו הכי קשור אלינו. לרגע שהכי אהבנו והיה לנו כל כך כיף. זה באמת מוזר. תראי מה נהיה. אם את צריכה עזרה, משהו, כאילו, אני איתך בכל הקטע הזה. אני בטוח אצטרך. טוב, אני אדבר איתך, אוקיי? ביחד, אני לא רוצה שתשמעי את זה מאנשים אחרים. למה אתה תמיד בורח מכל דבר? יש לך פה הזדמנות להתבטא באמת. לא כזה באמת. אתה יכול להתמודד על המקום שלך בלהקה, להתווכח, לעמוד על שלך? לעמוד על שלי? לא כזה. טוב, זה נורא אימפוטנטי, אתה יודע? למה להגיד אימפוטנטי? רק בגלל שיש לי גישה אחרת, מתונה יותר? מה קורה? את נראית לבנה לגמרי. הייתה לי ממש סחרחורת מקודם. ויש לי הפניה לאיזו ועדה קיבלתי מהרופא. הוועדה שתקבע אם את יכולה לעשות הכלה? כן. אם ינסו לשכנע אותי שלא כדאי לי ולא יסכימו פתאום. נו, אין דבר כזה. אם יש, שום דבר לא הולך לי בזמן האחרון, אז אולי גם זה לא. נו, אל תדאגי, אני אבוא איתך, ואם יעשו לנו בעיות, אנחנו נעשה הפגנה וזה יכול להגיע למרי אזרחי. מתכוונת שתחיל איזה אלם בסכר על השב"כ? בג"ץ. Whatever. טוב, תראי לי את הפנייה. היא יושבת היום בוועדה. לא, לא. אני היום אני לא רוצה. אין מצב. נו, גילי, את לא יכולה לחכות. אין לך זמן לבזבז. נראה לך שהם ישאלו אותי אם אסי ואני ביחד? מה קורה לך? אתם בקושי בני 17. כן, אבל אמרו להשתמש באמצעי מניעה ולא ממש השתמשנו. בסדר, אז מה זו מדינה חופשית? מותר לך להיות לא אחראית. איך אני הסתבכתי, אלוהים. רק רגע, אנחנו נראה להם מה זה. תודה. אני ממש מפחדת מהוועדה הזאת. בסדר, אני יכולה להבין אותך. אפילו אני הייתי קצת מפחדת. אז באמת תבוא איתי? בטח. בואי. חכי שנייה. מותק, אני חייבת ללכת עם גילי עכשיו. ואף פעם אין לך זמן לדבר איתי. אני אדבר איתך בערב טוב. טוב, נהייתם לחוצים היום. מה קרה? סתם, נו. אתה רגוע מספיק בשביל כולם, לא? נדבר אחר כך. היי. עשית את הדבר הנכון. מצטער שעשיתי משהו בכלל. דיקי שבחה איתה לוועדה, היא סימסה לי. כן. אני הייתי צריך ללכת איתה אולי, לא? אולי, אבל... אולי אם דיקי תרגיש יותר נוח, אתה יודע. אבל אתה יצאת לה. כן. נו, בסדר, אז נחכה לשמוע. זה מלא כסף הפעלה פרטית, אני בדקתי את זה באינטרנט. אני חושבת שאולי עדיף בית חולים, אתה יודע, אם משהו יסתבך בדרך. אני לא רוצה לשמוע את זה. היי. זה בסדר. זה פס הזה. אופס. ידעתי שאתם פה. בא לי סיגל ו... יש קצת בלאגן, אז חיפשתם קצת שקט. אני לא לחוץ על הסיגריה. יכול לעזור במשהו עם הבלאגן? לא, לא, זה בסדר. תודה, עידו. אתם בטח לא רוצים לדבר על הלהקה עכשיו. אולי מחר? טוב? בטח, מחר. ביי. בואי נראה. שלום לך. עכשיו מגיעים? אני מצטער, הייתה לי מעבדה בביולוגיה ו... באמת, מאוד מצער. אתה מושעה מהחזרה לאלתר. אבל... שום אבל. זה איחור בלתי מתקבל על הדעת. אתה
אתה צודק, דרור. אני מאוד מקווה שמחר הקטע הקומי שלך יהיה חד, מבריק, מלוטש ומאוד מצחיק, אחרת אני לא אהיה אחראי למעשיי, מבינים? מבינים, בטח, מאוד... מבינים. אני עובד על הקטע, יש לי גם... יש לי איזו תוספת קטעת. שום תוספת. תגינו, אם הם יגידו לך שאת לא יכולה לעשות הפעלה, אני אפתח את הפה, אני אעשה להם כזה בלגן, את כל הבית ספר אני אביא להם לרוב. שלא תהיה זידי, כי נראה לך שאני רוצה שכולם ידעו? טוב, נו, אז אני אעשה הפגנת יחיד, מכין שלטים. אל תדאגי, בואי ניכנס. שנייה, רגע. נראה שניכנס לבד, אוקיי? למה? כן, קצת מגזימה, וזה יכול להיות לרעתי. אוקיי. טוב, תזכרי שהחוק עומד מאחורייך. אוקיי. את מחכה לי, כן? כן, כן. אני איתך פה עד הסוף, אמר. למה סוף מר? זה ביטוי. אני נכנסת, כן? דיקי, נראה לך שהם פתאום יכולים להגיד שאני לא עושה את ההפלה הזאת? נראה לך, אנחנו עד בית המשפט העליון אנחנו נגיע. אף אחד לא יכול להגיד לך מה לעשות עם הגוף שלך. תני לי חיבוק. בהצלחה. תודה. בסדר, בהתאם למדיניות החדשה שלנו, כקולגה לקולגה, אתה יכול להגיד לי שלום. שתיקה זמנית בלבד לצורך ארגון המחשבות, אין מה לדאוג. אתה בטוח? אני שואלת רק מבחינה מקצועית חברית. תודה רבה על ההתאמנות הקולגיאלית, אבל הכל באמת בסדר גמור. אז מה בכל זאת לא בסדר? שום דבר, באמת. זה לא נראה ככה. הכל באמת בסדר גמור, חוץ מזה ש... כולם מתייחסים אליי כמו לאפס, מה שגורם לי להרגיש בצורה מאוד מוחשית שאני אפס. מי מתייחס אליך כמו לאפס? תלמידים, ירדנה, מיכל. אני לא חושבת שאתה אפס. תודה רבה, אבל עדיין איבדתי את הגורם המרכזי באישיות שלי שמכונה כריזמה. אוי, אני לא יכולה לעלות דבר כזה על דעתי בכלל. בן אדם מגיע, מקבל גרושים, מנסה להרים מופע עם התלמידים האלה. ירדנה חושבת שנעלמתי לכמה רגעים, אז היא נותנת למיכל להשתלט לי על המופע. אסי ונועה עזבו, וגם ככה כל התלמידים לא מגיעים אל החזרות. אתה יודע, מניסיונים, תלמידים, הכל ניתן לבירור. אם אתה רוצה, אני אזמין את הפרחחים האלה לפה עכשיו, ואני אפעיל להם את הסמכות הפדגוגית שלי למענך. אתה עדיין מנסה לעזור לי אחרי כל מה שעשיתי לך, אני לא מבין את זה. אתה יודע, זאת סוגיה פשוט פדגוגית מהתחום באחריותי. מעולם לא חשבתי שאזדקק לעזרה פדגוגית כדי לסחוף שחקנים. אני מוצא שזה מאוד משפיל. דרור, אל תרחם על עצמך. אתה לא אפס, ואתה יודע שאתה לא אפס. אתה סך הכל משלם על טעויות שעשית בדרך, זה קורה לכולם. איזה טעויות? מה טעויות? אני מנסה להעביר לשחקנים האלה חומר שנצבר בעבודת בימוי בתיאטרון במשך שנים. איזה שחקנים? על מה אתה מדבר? הם ילדים, בגיל 16-17, תלמידים בבית ספר בגיל הכי קשה. אתה בכלל מכיר אותם שאתה מדבר ככה? ברור שאני מכיר אותם, איזה מין שאלה? לא, אני מתכוונת, מכיר. זה אומר שקראת את התיקים שלהם, דיברת איתם. אתה יודע מאיזה משפחות הם באו? אני מכיר כל אחד, קצת. כמה קצת? אולי לא מספיק. אז טוב, אז נתחיל בבדיחה. אז בחור אחד בא לבחורה ואומר לה, תבואי אליי היום ב-9 בערב, לא יהיה לי אף אחד. אז היא באמת באה אליו הביתה ודופקת בדלת, ובאמת אין שם אף אחד. סטיגדיש. אם אתה רוצה שהתלמידים יעבדו בשבילך ואיתך, אתה קודם כל צריך להכיר אותם, להבין אותם, לשאול אותם. אם אתה לא רואה תלמידים, איך אתה רוצה שהם יראו אותך? אם אתה לא רגיש, לא שואל. לא תעזור כל הכריזמה שבעולם. בדיוק. הם ילדים בגיל מאוד רגיש. אני לא יודעת מתוך ניסיון, אני מצטער שאני שואל, כי לא נראה לי שאת... בואו נדבר עליי, על הניסיון שלי ועל המטרות שלי. כי לי הם חייבים רק את ההישגים הלימודיים שלהם. אני מניח שאת צודקת. אתה למשל ידעת שלעידו יש הפרעות קשב ושקשה לו להתרכז? לא ידעתי. אז תקרא את התיק שלו. אתה ידעת שהיניב הוא גאון מחשבים ושלנוע יש בעיות במשפחה ויש לה טראומה מזה? היא עוברת משבר בגלל הגירושים? אני חייב לצאת עכשיו. אתה מבטיח שתחשוב על מה שאמרתי? מבטיח. תודה רבה, זיוון. תודה.
תודה. היי. החזרה כבר נגמרה? לא, זה רק אני, כולם לא באו. וואלה, איפה כולם? אז דרור צעק עליי והלך. אבל אתה כן באת. אז מה? כולם לא באו. למה הוא צעק עליך? זה תמיד ככה, אתה לא יודע. איך ככה? שאם אתה שונה, אז מאשימים אותך, לא משנה מה עשית. וואלה. אבל זה לא מעניין, עזוב, אני רגיל כבר. גם אני. אתה? אתה לא כזה, אתה קול. אם אתה אומר... אני לא אומר, אני רואה. מה, אתה מקפיץ את הכדור הזה? אני אפילו אין לי קורדינציה. צריך פשוט להתאמן. כל החיים שלי אני מתאמן. אני מתאמן בלהגיד שלום בבוקר בלי לגמגם. אני מתאמן כבר שנים שתהיה לי חברה. זה עזר לי במשהו. צריך להיות פחות לחוץ, יניב. לא יודע, תלמד לזרום. גם בלזרום אני מתאמן, זה לא עוזר. טוב, לא משנה, אני הולך. אתה בא? לא, אני אשאר פה. אבל כבר לא תהיה היום חזרה. אני צריך לחשוב קצת. הוא לא יחזור הבמאי. אני לא צריך אותו בשביל לחשוב. ביי. הייתה שם רק עובדת סוציאלית. נו, ו? אין בעיה. מה, אז לא צריך הפגנה עצומה, משהו? את בטוחה? כן. כאילו, בגלל שאני מתחת לגיל 18, אז הם קבעו לי כבר למחר תור להפלה. מה, כבר מחר? תבואי איתי. ברור. מה, מה הם אמרו לך? הם שאלו על אסי, הם פגעו בך? לא, הייתה ממש בסדר, כאילו, קצרה ולעניין. כל הוועדה זה רק עובדת סוציאלית? לא יודעת, כאילו, זה כל מה שהיה שם. טוב, העיקר שהיא אישרה לך. טוב, בואי נלך. שמעת, מחר חשבתי שאני כאילו אבוא לבית ספר, אבל אני כאילו לא אבוא לבית ספר. אני כאילו אבוא לפה, ואז כאילו נבאתי לבית ספר, אני כאילו אחר. כולם אומרים שזה אבסורד להיות בסדר עם כולם. כולם הולכים לו בכיוון, אני בסדר עם כולם. כולם. רק אני לא, כולם, רק אני לא, כמו כולם.